האיש הזה הוא חתן פרס ישראל. אנחנו פתחנו הבוקר בעצומה שכבר מעוררת גלים גדולים שהאיש הזה יחזיר את פרס ישראל. זה לא יכול להיות שמדינה שבה אני חי, איש שמדבר ככה בהקלטה שנעשתה לפני 4 שנים, שתיים אחר כך הוא קיבל את הפרס. כן, יהיה חתן פרס ישראל. אני מבקש גם ממך, גברתי, לחתום על העצומה הזו. אני יודע שאתם לא ממהרים לחתום על עצומות, אבל יש פה משהו גדול מזה לדעת. אז ראשית, אכן, אני לא חותמת על העצומות, אבל אין ספק שיש פה אמירות חשוכות שנאמרו על ידו, ומן הראוי שהוא יבוא לשימוע בפני הגורמים שאמונים לטפל בסוגיה. בעצם, אנחנו שוב, אני לא הולך לדבר עכשיו עם נשים, פמיניזם טוב, רע, נשים מעמד האישה ליד הכיור וכו', כי זה לא מעניין אותי. העניין הוא פה שהפכנו לחברה שאסור להתבטא בה. כלומר, אומר הרב אלי סדן, אני לא מסכים איתו, או שאני כן מסכים איתו, זה לא, אתה יודעים מה? אומר, הפמיניזם מסרס את יכולת האישה להיות תן טובה, זכותו להגיד את זה, תגיד, אתה בלבל את המוח, אני חושב לא נכון. אומר, איש ואישה שחיים ביחד זה הדבר הטבעי, יש לחזק את העמדה הזאת כדי שהמחלה לא תתפשט, מותר לו להגיד את הדברים האלה. מה באים? מה בא השרה לשוויון חברתי מטעם הליכוד, המפלגה הלאומית ליברלית? היא רוצה להביא אותו לשימוע. לשימוע. שיחזור. מה, אנחנו באינקוויזיציה? אני הייתי קוראת לשרה גמליאל עכשיו לשימוע. אין קשר בין הפרס שהוא קיבל לבין הדברים שהוא אומר, אני מזכירה, כרב עם השקפת העולם שלו. מאבקים כאלה, הראל, אלה בדיוק מאבקים שמחלישים נשים. איתמר. אוקיי, אני גם למדתי באלי וגם עבדתי איתם, עכשיו אני כבר לא עובד איתם, אבל גילוי נאות עבדתי איתם עד לאחרונה סביב המשברים האלה. א', על המכינה באלי, תראה, בסוף אתה יכול למדוד כל מוסד לפי הבוגרים שלו, רק לפי הבוגרים שלו. בוגרי אלי לכולי אלמה ולפי עובדות, מדובר באנשים חוץ ממני כמובן, כן? אבל מדובר באנשים טובים, ישרי דרך, שהקימו משפחות למופת, שמשרתים את המדינה גם באזרחות וגם בצבא. אבל מעבר לזה, אתה אמרת כאן משהו נכון, שאסור להגיד כלום. יש כאלה שלא רק שמותר להם להגיד, מותר להם גם לעשות. ואני לא זוכר את השרה גילה גמליאל בשצף קצף, הולכת לניצב במשטרה, שאמר לפקודה שלו דברים, תפס אותה. עכשיו, למה זה חמור? כי כמו עם המזרחים והאשכנזים, שזה כמובן דיון לוהט, אם אתה לוקח את הדבר, את הדבר הזה, יחסים עם גברים לנשים, הטרדות מיניות וכו', והופך אותו לכלי נשק פוליטי, זה חורבן של החברה בכל מידה. וזה מה שקורה כאן. מסכים לחלוטין, אני. תשמע, אני לא ידעתי שהוא קיבל את פרס ישראל, הוא מחנך. אני חושב שיש פה בעם, מחנך שאומר כאלה דברים. לא, מותר לו להגיד את הדברים האלה. תודה. אנשים לא ירצו אותו, שעיפו אותו הביתה. לגבי הפרס, הוועדה שנתנה לו את הפרס. תגיד לי, מה גילה גמליאל? למה אבא לי? למה גילה אדם לא יכול לחשוב שאלה? אמא, אי אפשר, נגיד שנייה, אני רוצה לשאול שאלה. על מה הוא קיבל את הפרס? שנייה, אני רוצה לשאול שאלה. שאל, תעני אין. כן, למה בוועדה? אני לא חושב שבן אדם שמדבר ככה על נשים צריך לקבל את פרס ישראל. על מה הוא קיבל את הפרס? ועל ימנים. אתה לא יודע? על ימנים מותר? מה? על ימנים מותר לדבר? רגע. אתה יודע לכמה אני צריך עכשיו לשלול? זאב שטרנל, אתה רוצה לשלול את הפרס על מה שהוא צריך לדבר? אתה יודע מה הוא אמר? מה צריך לעלות על אופריים טנקים? אני, אתה לא יודע על מה הוא קיבל את הפרס. אין שום קשר. הוא קיבל פרס על מפעל חיים ועל תרומה לחברה, משהו כזה. אין שום קשר. מדובר ברב. מה אתה רוצה שהוא יגיד לך? שהוא חושב שנשים צריכות ללכת להילחם בשבא? יש יותר מרב אחד שלא מדברים ככה. ויש יותר מחתנים וחתנות של שרות בצורה. הציבור הנאור רוצה שכולם ידברו כמוהו. זה רב בישראל, הרב אלי סדן, הוא אדם עם זכויות רבות. מפה להערכתי, אולי יותר מכולנו ביחד. לא התווכחתי. שנייה, אני לא יודע מה גילה גמליאל עשתה. חוץ מלהתחנף לשמאל וכל הפמיניסטיות, אין לי מושג מה היא עושה בחיים. לא, גילה גמליאל, גילה גמליאל, עשתה ועושה. עשתה ועושה. עשתה מקרמי. לא, עשתה ועושה. אוקיי, מה היא עשתה? מה היא עשתה? אני לא שולט בכם. מה היא עשתה? שנייה, מה היא עשתה? היא הייתה יושבת ראש אגודת הסטודנטים. זה לא עשייה. היא שנים פעילה חברתית. היא הייתה חצית פעילה חברתית. אני, אתה הראשון, זה לא לעשות. זה לא אין לי בעיה. על הרב, אלי סדן, שיגיד כל מה שהוא חושב. אבל לא על זה אני מדבר. תפסיקו לסתום את הפה לימין.